בואו להכין איתי קריספי צ'יקן. טוב, כל פעם שאני מעלה את עצמי אוכלת קריספי צ'יקן, אתם מבקשים מתכון, ועכשיו אני מכינה, אמרתי, זו הזדמנות מצוינת לצלם לכם. בואו נתחיל. טוב, אז בשלב ראשון, מה שאני בעצם עושה, אני לוקחת חזה עוף שלם, תראו לי שהתאורה לא כזאת טובה, אני נותנת לו חתך באמצע, ואז אני מתחילה לפרוס אותו לסלייסים, בוא נגיד כזה. 1, רגע. 2, 3, ואז עוד אחד באמצע. וככה אני עושה עם כל החתיכות. טוב, אז בעצם ככה יצא לי, אני עושה חלק מהחתיכות גדולות, כאילו אני כן משחקת קצת עם הגודל, לא כולם בצורה אחידה. ועכשיו אני אראה לכם מה אני שמה לבלילה. אני שמה כוס קמח, כף פפריקה, כפית של מלח, רבע כפית של פלפל שחור טחון. זה לא חייב, אבל אני מוסיפה גם אבקת שום, לדעתי זה מאוד משדרג. ואני מוסיפה כוס אחת של מים. עכשיו לערבב הכל. עכשיו אני אתן לזה איזה 5 דקות לנוח ככה. טוב, עכשיו בקערה נפרדת אני פשוט שמה כוס קמח. ואני שמה גם קורן פלור. האמת לא חייב קורן פלור, אבל לדעתי זה עושה קראנצ'יות יותר. זהו. תוסיפו גם חצי כפית פלפל שחור. לא חצי כפית, מעט. ונשים גם מלח. ונתחיל להכין. טוב, לחמם שמן עמוק, ושימו לכם רשת טיגון, ככה זה יצא קריספי יותר. טוב, עכשיו זה השלב ממש הכי פשוט. אנחנו לוקחים את החזה עוף, אני שמה בתוך הקמח, ולשמן. זהו, פשוט מאוד. טוב, האמת שעכשיו יצא הצום, אני לא צמתי, אבל אחים שלי כן, והם ממש רעבים פה. אז אמרתי, אני אעשה את זה מהיר, כזה רק אחד, כדי שתראו את הנדיר יצא לי. וואו. ומה? ממוצע טיגון כזה, תעשו את זה בין 8 ל-10 דקות, כל נגלה. זה שווה את זה. וואי, חם. טעים. נדיר.